שלום, היום אני אתן טיפ קטן שיעזור לנו לשלוט על האופנוע הרבה יותר טוב באוויר ולהשתלט עליו במצב קיצוני שהוא בעצם עולה לנו עם האף הקדמי, עם הגלגל הקדמי גבוה מדי באוויר, או במידה והוא צולל לנו. בשביל לעשות את זה אנחנו חייבים ללחוץ קלאץ' כדי לא לקבות את המנוע. אם אנחנו נלחץ רק ברקס אחורי חזק, בלי ללחוץ על הקלאץ' המנוע יקבע באוויר וזה יכול להיות מסוכן. אז השלב הראשון הוא ללחוץ על הקלאץ', להביא את המשקל גוף קדימה ואז ללחוץ בחוזקה על הברקס האחורי, ובעצם הגלגל האחורי ינהל וכך הזנב יעלה למעלה והאופנוע יתיישר לנו. השני זה במידה והאופנוע צולל. אנחנו צריכים לעשות פעולה הפוכה בעצם לגלגל האחורי. במקום לעצור את הגלגל האחורי שגורם לאופנוע לבוא כך, אנחנו צריכים להגביר את המהירות של התנועה של הגלגל האחורי. זה אומר לתת הרבה מאוד גז באוויר כדי שהאופנוע יתיישר והגלגל האחורי ירד. אם אנחנו נותנים יותר גז באוויר האופנוע יורד בעצם, ולהביא את המשקל גוף אחורה. אם האופנוע צולל, גוף אחורה והרבה מאוד גז כדי להגביר את הסיבוב של הגלגל האחורי. מיד אני אדגים את זה. אוקיי, אני מקווה שהצלחתם להבין פחות או יותר על מה דיברנו ולראות בדיוק את הברקס ואת השינוי של התנועה של האופנוע באוויר, גם במצב של צלילה וגם במצב של התנגשות. כמובן שפה דיברנו על הכל על רגל אחת בצורה מאוד כללית. אפשר פשוט לתת אישיות ולהתמקד על זה בצורה יותר מקצועית כמובן, ולהשתפר גם בנושא הזה. זה קודם כל בשביל הבטיחות שלנו. עד פה, להתראות בצורה.